פעם הראשונה בישראל, אחת המכוניות הכי אקזוטיות שנוצרו אי פעם, המכונית הכי יקרה שנחתה כאן, הבוגאטי ויירון גרנד ספורט, רכב עם מנוע פסיכי, עם עיצוב פנומנלי, עם טנק דלק של 100 ליטר, שאם נוהגים במהירות המרבית, נגמר תוך 18 דקות. 0-200, 16.7 שניות, 0-300, אם אני זוכר טוב. אפשר לומר שזה אחד החלומות המוטוריים הרטובים של עבדכם הנאמן. מקום מכובד בהרשימה שלי, מה להספיק לפני הקבר. רכב כל כך לא הגיוני, שכשבתוכנית הרכב הבריטי טופ גיר רצו לבחון אותו באמת, העמידו אותו במרוץ מול מטוס קרב. לכן כשהגיע אלינו השמועה שרכב העל הזה מגיע לתערוכת אוטומוטור בפסח, דורון גילר. אהלן, אהלן. מה קורה? מעולה. האבא של תערוכת אוטומוטור, איך הצלחת להביא את האוטו הזה?